אתם מאזינים לרדיו אפילוג בהנהלת יהודית מליק שירן. כאן ברדיו אפילוג מפרגנים למוזיקה איכותית בשילוב רעיונות ומפגשים עם יוצרים, זמרים, שחקנים, כותבי שירה, אומנים ועוד. הורידו את האפליקציה של רדיו אפילוג ותהיו מחוברים. רדיו אפילוג, הרדיו שלכם. שלום לכל מאזיני רדיו אפילוג. אתם מאזינים לתוכנית מסע זוגי מסביב לעולם עם ויקטוריה וניסים שרון בכל יום שלישי בשעה 11 בבוקר. האזנה נעימה לכולם. מאזינים יקרים, האזנתם לפתיח מתוך השיר שלי לו ידעתי, ושוב אנחנו כאן עם התוכנית מסע זוגי סביב העולם. מסעות שעשינו, ניסים בעלי ואני כזוג, רק אנחנו, רק שנינו, והעולם סביבנו. ההשראה לתוכנית זו נולדה מספרי הרביעי ולא האחרון, קצרצרים, או בשם החיבה חוכמת ההמונים. התוכנית משודרת בשני חלקים, היום חלק ב' אוסטרליה. היום גם יום הולדתי, שיהיה במזל טוב, ותודה לכולכם שאתם כאן. בוקר הוא הזמן בו רוב האנשים מתעוררים ומתחילים בתוכניות לאותו היום. התוכנית שלנו הייתה לשוט עם נטלי ולואיס לסידני העיר לחגיגות היום המיוחד, יום אוסטרליה. קבענו לאכול ביחד ארוחת בוקר, מיד לאחר שהם יסיימו פעילות נמרצת, הליכה במסלול המיועד לכך. אנחנו הסתכלנו בערוץ המרכזי בטלוויזיה, הקריינית פתחה בברכה, יום אוסטרליה שמח. ואז היא המשיכה במעט אקטואליה, ובעיקר רעיונות עם אוסטרלים לקראת צעתם לחגיגות בעיר. וברכה נסיעה וברכת נסיעה טובה לטובת הנוהגים בדרכים. ההתרגשות שלנו הייתה גדולה לקראת השייט. מהמזח במנאלי, זהו פארק הקרבנים בו היינו, לנמל של סידני העיר החוגגת, שייט של 25 דקות. יום אוסטרליה הוא חוויה עם הדגשים שונים מיום העצמאות של ישראל. יום אוסטרליה הוא החג הלאומי הרשמי של אוסטרליה, שנחוג בתאריך ה-26 בינואר. התאריך מציין את היום בו הגיע הצי הראשון למפרץ סידני ב-1788. הניף שם את דגל בריטניה והכריז ריבונות בריטית על חופה המזרחי של אוסטרליה. קיימת התנגדות לחגיגות יום אוסטרליה מצד האבורג'ינים. הם מכנים אותו יום הכיבוש. כאשר התקרבנו לנמל של סידני, מיד בלט הגשר המרשים, נוף מרהיב של העיר והמפרץ, וכמובן בית האופרה המפורסם שנראה כאילו עומד להפליג בים. נטלי ולואיס תכננו עבורנו את היום כדי שנוכל לקחת חלק בחגיגות של העיר סידני. יצאנו לכיוון השדרה הרחבה, שבשני צדדיה ניצבו בניינים מעודרים ומרשימים ושפע של מרכזי קניות, מסעדות ומקומות בילוי. המשכנו לכיוון הגשר הגדול ואפילו חשבנו לעלות על הגשר, אבל הבנו שזו הגזמה ממש פראית. כל בתי הקפה היו מלאים בחוגגים. למזלנו מצאנו מקום עם תצפית טובה, הזמנו שתייה עם כיבוד קל בצד, כמו רוב האוסטרלים. העיר סידני הציעה שפע של מראות מדהימים. אונייה ענקית עמדה במזח וקושתה בדגל אוסטרליה ופניה לכיוון בית האופרה. ממנה ירו
תותחים עתיקים, מטח של 21 גזים ומטס של מטוסי קרב הופיע בשמיים מכיוון הים. מחזה מרעיב של ספינות מפרס עתיקות עם מפרסים לבנים גדולים כמו הצי שנחת בחוף לפני יותר מ-230 שנים. הרמנו את העיניים לכיוון השמיים וראינו צנחנים שיצרו תמונה של דגל אוסטרליה. בבית הקפה שלנו האוסטרלים פתחו בשירה אדירה ובידם פחיות בירה. לקראת הצהריים יצאנו לשייט בספינה כדי לגלות את פניה של סידני בעוד דרך. זה לצד זה ניצבו פארקים, חופי רחצה, יכטות ששטו ומתוכם בקעה שירה אדירה. במהלך השייט הגישו לנו תה וקריחים זעירים וטעימים להפלי במיטב המסורת האנגלית. התפאורה הטבעית של הים מול מקהלה של כ-100 ילדים ששרו על מדרגות האופרה במזג אוויר מתחלף של גשם שוטף ושמש יוקדת, מחזה מדהים. אכן הגשם ירד בהפסקות כל היום, אך לא מנע מאף אחד להתקפל. כל האוסטרלים והמוני התיירים כמונו צילמו ללא הפסקה. המשט של ספינות שצפרו כאשר הם עברו מתחת לגשר הגדול יצרו תמונה מרשימה ומרגשת. הדגלים של אוסטרליה היו בכל מקום ובכל הצורות. מטריות, כובעים, שולחנות וכיסאות מתקפלים. אנשים התהלכו עטופים בדגל אוסטרליה וכפכפי אצבע בצבעי הדגל. כפכפי אצבע זה מנהג אוסטרלי נפוץ, להלך עם כפכפי אצבע בכל מקום. חלק ענדו שרשראות בצוואר, כמובן בצבעי הדגל. חולצות ותיקים בידי משפחות עם ילדיהם הקטנים, ואפילו מוצצים בצבעי הדגל. שתיית אלכוהול בפומבי התעצמה פי כמה וכמה. הבירה והיין זרמו כמו מים, פחית ביד אחת ודגל ביד השנייה. בערב מאוחר יותר נכנסנו לבניין האופרה. לאחד המסעדות המשובחות הנמצאות בתוכו. והחברים סיפרו לנו אודות הטקסים הנוספים ביום אוסטרליה. ביום אוסטרליה בוחרים את האוסטרלי של השנה, האוסטרלי המבוגר של השנה, האוסטרלי הצעיר של השנה וגיבור מקומי. אלה דמויות שזוכות להכרה בשל השפעתם החיובית על החברה. נטלי הוסיפה, אנחנו מאוד שמחים שהתיידדנו ויכולנו לארח אתכם ביום חגינו. אני כילדה חונכתי על ברכי מורשת הקרב של אבי על כיבוש באר שבע. הייתי רוצה מאוד לבוא לישראל. ניסים סיפר להם שיש בבאר שבע אנדרטה של הפרש האוסטרלי לזכר חיילי אוסטרליה שנפלו על כיבוש העיר. וכמובן הזמנו אותם לישראל. היבדנו בשקיעה. שקיעות הן עניין גדול בסידני. שמש אדומה. שתינו שמפניה ובירחנו לחיים ולבריאות. כאשר ברקע התנגנה תזמורת ג'אז. מופע ריקודים צבעוני מול בית האופרה חתם את היום המדהים. ועכשיו אנחנו נשמע השמעת בכורה את השיר עוד יבוא היום לכבוד יום הולדתי, שיר בן יומיים, המילים שלי, לחן ושירה נורית הנס זיגלר, עיבוד מוזיקלי ראובן חיון. אתה יורד
חיי, הריחוק הופך מעיק, לחלוכי קטנה מרטיבה את עיניי, האמונה מבוססת פגועה לא שלמה, מרגישה לא בטוחה. עוד יבוא היום, עוד יבוא, הריחוק ייעלם והחיוך יחזור. אפתח חזרותיי לקראת המחר, אחבק ואנשום שוב את חלומותיי. מחפשת היגיון, מצפה לסימן, מחכה, לא ברור לי למה, מגשש את דרכי בתוך המהומה, חשה אי נוחות בתוך הטלטלה, אי נוחות בתוך מאזינים יקרים, הגענו עד פה ועדיין לא הזכרנו משהו על הקנגורו. ולמה? כי חיכינו לרגע המתאים לספר לכם את הלא יאומן, שבשבועיים הראשונים שלנו ביבשת לא ראינו אפילו קנגורו אחד, וכבר חשבנו שהוא מופיע רק על סמל אוסטרליה. נכון, מאז ראינו עשרות, אך אותו יום היה ונשאר מיוחד. האירופאים הראשונים שנתקלו בקנגורו תיארו אותו כחיה מוזרה. לדבריהם, היה מדובר בחיה שראשה הוא כמו של אייל, ללא קרניים, שהולכת כמו אדם ומקפצת כמו צפרדע. גם הופעתו של הגור בתוך הכיס של אמו היה מחזה מוזר. מצחיק, אך הכל השתנה אחר הצהריים של אותו יום כיפור. העובדת בקבלה של פארק הקרוונים שמה לב שלא יצאנו מהפארק כל אותו היום, וניגשה לשאול לשלומנו. הסברנו לה מהו יום כיפור ושאנחנו מעדיפים לנוח. ובדרך אגב, שאלנו האם יש קנגורו בסביבת הפארק? היא לא האמינה שלא פגשנו אפילו קנגורו אחד, והסבירה לנו כיצד לצאת מחוץ לפארק ולראות קנגורו עד כמה שנרצה. לפנות ערב התלבשנו, ברחנו זה את זה בחתימה טובה, ועלינו לגבעה מול האוקיינוס, שהיה החוף הפרטי של הפארק. ואז, מאזינים יקרים, הקנגורו הראשון הופיע במהירות מאי שם. פשוט ניתר על שתי רגליו האחוריות החזקות, איזן את שיווי משקלו בעזרת זנבו, ובתלפיו הקדמיות דחף את ראשו קדימה.
ויקטוריה ואני הבטנו זה בזו ועצרנו את הצעקה. הקנגורו הראשון שלנו התכופף קדימה, דחף את ראשו לקרקע והתחיל ללעוס עשב ושורשים ממש לידינו. למעשה, מאותו רגע התאהבנו בו. לא עברו רגעים ספורים, וקנגורו נקבה הגיעה גם היא מאי שם, כאשר מתוך הכיס בקדמת החזה שלה הציץ גור אחד. לפתע, הופיע כלב קטן שברח מבעליו, וחברינו הקנגורו קפצו בבעלה, נתנו זינוק של אולימפיאדה ונמלטו לתוך העצים. התוכי הקקדו הלבן והרועש צעק בבעלה. הירח הופיע וברך אותנו בגמר חתימה טובה. ועוד סיפור. באותו יום יצאנו מהמזח של מנאלי לשייט הקבוע שלנו לנמל של סידני, אך הפעם השייט היה מאוד שונה. שתינו קפה ונהננו מהמראה של האוקיינוס. לפתע פנתה אלינו אישה אוסטרלית, מאוד מטופחת, בחליפת עסקים ותיק מנהלים, ואמרה: במצנח כזה ריחפתי מעל הים, והצביע על סירה שאליה היה קשור חבל עם מצנח ואדם מרחף בקצה. שאלתי אותה, ורק מתוך נימוס, היה מפחיד? לא, היא אמרה, אז צחקה במבוכה והוסיפה קצת. היא הסתקרנה ושאלה מאיפה אנחנו, וכשהשבתי שאנחנו מישראל, היא הוסיפה ושאלה, האם אתם יהודים? השבנו בחיוב. וכך התחלנו לדבר, והשיחה הובילה אותנו לנושאים מאוד רגישים. איך זה לחיות כיהודי, ואיך זה לחיות כנוצרי. ומיד היא פנתה אלינו ושאלה, האם אתם מאמינים שישו הלך על המים בכנרת? היא הוסיפה שלפי מה שסיפרו לה בכנסייה ביום ראשון, הכנרת היא מקום קדוש, בה ישו עשה המון ניסים והלך על המים. השבתי לה, מכיוון שאנחנו לא חיינו באותה תקופה, אין לנו יכולת לדעת מה הנכון, ולא לנו לשפוט מה הנכון ומה לא. גם ביהדות יש סיפורים שונים, הכל עניין של אמונה, ולעולם דברים שראו משם לא נראים מכאן. היא אהבה את התשובה והמשיכה בשלה. תיארה לנו את הטקס המרכזי בדת הנוצרית, טקס הטבילה. היא אמרה, כל תינוק שנולד עובר את הטקס, מתיזים עליו מים קדושים, ובאותו מעמד גם נותנים לו שם. טקס חשוב, אפילו את ישו הדבילו בבגרותו, היא הוסיפה בגאווה. ניסים הוסיף ואמר, לנו יש ברית מילה, שזאת מצווה מאוד חשובה ביהדות, ואצלנו עורכים אותה ביום השמיני ללידת התינוק, והיא הופכת את הילד הזכר ליהודי, וגם אנחנו נותנים באותו מעמד שם לתינוק, והעיר שגם לישו עשו ברית מילה. לא נלאה אתכם בכל הדברים המשותפים ובכל ההבדלים שמצאנו בין היהדות והנצרות. כאשר הגענו למזח של סידני, הסכמנו לא להסכים, וברוח טובה הזמנו אותה ואת בעלה לישראל. הזמנו אותה ואת בעלה לישראל לבקר במקומות הקדושים לנוצרים. בשעות הערב, כשקרני השמש האחרונות נעלמות, מדדים אלפי פינגווינים זעירים מתוך קצף הגלים אל חוף הים, ועושים דרכם לאורך קו המים לכיוון הכינים שלהם, בשבילים שבהם צעדו אין ספור פעמים. הגענו לאמפי תיאטרון שהוקם אל מול הים. הלילה ירד ואיתו גם הטמפרטורות. מזל שהצטיידנו בבגדים חמים.
התיישבנו בנוחיות עם עוד אוסטרלים ותיירים רבים, וחיכינו בשקט ועם המון סבלנות למפגש קרוב עם מאות פינגווינים שיצאו מהמים. לפתע, מהאופק השחור והקר, הם הגיחו. לראות אותם עולים מהים היה אחד המראות המרגשים. מדי ערב עם השקיעה, מאות פינגווינים מוצאים את דרכם בחזרה הביתה אחרי חיפוש מזון בים וחוזרים אל הכינים שלהם במצעד של ניצחון. הם עולים לחוף כדי להאכיל את הגוזלים הקטנים שהשאירו ביבשה. הם נעמדו אל מול הקהל המשתאה, ולכל פינגווין היה דפוס התנהגות ייחודי משלו. חלק עמדו שתי שניות, ואז מיהרו לעבר השיחים. חלק השתאו מרוב תשישות כדי לנוח, כי הם הגיעו לסוף המסע בשארית כוחותיהם. אחרים דילגו בנחת לעבר הסלעים, ומפעם לפעם נעצרו והביטו מסביב וצייצו רכילות אחד לשני. ערכו לנו סיור מודרך עם שומרי הפארק. ראינו את אזור המחיה שלהם, ראינו אותם ממש מקרוב, והם הביטו בנו כמו מבינים ויודעים מה הם החיים, והמשיכו להאכיל את הקטנים. באותו ערב ראינו את אחד המחזות המדהימים ביותר. קשה היה לנו לעזוב, חזרנו לפארק בשעה 11 בלילה. עכשיו אנחנו נשמע את השיר שערי הזמן, המילים שלי, לחן ושירה נורית הן זיגלר, עיבוד מוזיקלי ראובן חיון. נחוש
הסיפור אודות הו ון מיו ממוצא סיני, כפי שהוא מופיע במוזיאון לזהב באוסטרליה בעידן הבעלה לזהב. הו ון מיו גר בעיירה קטנה בסין והקשיב לשיחות בין השכנים שאמרו יש זהב באדמה בארץ רחוקה ושמה אוסטרליה. כל מה שצריך לעשות זה להגיע לשם, לקחת את הזהב ולהכניס לתיק, וכך להגשים חלום ולהפוך לאיש עשיר. הו ון מיו החליט לעשות את המסע הקשה. הוא נפרד מכל האנשים שאהב, עלה על ספינה והפליג ליבשת אוסטרליה. אונייתו עגנה בעיירה קוקטאון, אך הזהב לא נראה ברחובות. וכך הוא התחיל לעבוד קשה יחד עם סינים אחרים. הוא ישן באוהל, בארוחת הצהריים הוא אכל תפוח, ובארוחת הערב קערת אורז וכוס תה. היו ימים של גשם, היו ימים של שמש, היה לו חם, היה לו קר, אך הוא המשיך ואסף זהב במכרה מתחת לאדמה. ובסוף השבוע הוא היה מביא את השקית הקטנה כדי לשקול את הזהב ולקבל את כספו. האנשים הלבנים רימו אותו וגזלו ממנו חלק מהזהב. החיים שלו היו מאוד קשים, הוא בכה בלילות ועבד בימים. החלום שלו התחיל להישבר. החברים שלו ויתרו וחלקם חזרו לסין, אך הוא לא רצה לוותר. ויום אחד הוא החליט, אני אקנה אדמה, כך הוא אמר לעצמו. וכך הוא עשה. במעט הכסף שעוד נותר לו, הוא רכש אדמה, באזור שנקרא אדמת השולחן. אזור מלא במים, יערות ומעט מאוד אנשים. מעודד מהחלטתו, הוא פגש את מילי ון היפה. היא הייתה בחורה צעירה, אך מאוד נבונה. חכמה ובעלת חלומות גדולים, כמוהו. הם החליטו לשתול בננות ואננס. למה? מי ליוון אמרה להו ון מיו. בוא נשתול את פירות האהבה. אני אוהבת מאוד לאכול אננס, ואתה אוהב מאוד לאכול בננות. אלו יהיו פירות אהבתנו. הם הצליחו מאוד. האדמה הייתה מרוצה והעניקה להם את ברכתה. נולדו להם ילדים חרוצים וחכמים, ולאט לאט הם הפכו לאנשים מאוד מכובדים ועשירים. אפילו האנשים הלבנים כיבדו אותם והתייעצו איתם כיצד להגשים חלומות. השנים עברו, וערב אחד בעת השקיעה, כאשר הו ון מיו ישב בחברת מילי ון, היא אמרה, עלינו להחזיר תודה על כי מימשנו את החלום. עלינו לבנות מקדש סיני, ממש כמו בסין. הרי חברינו הסינים מאוד מתגעגעים למולדת הישנה, והם לא התברכו במזל כמונו. הם לא יכולים לנסוע למולדת הישנה סין, הלוך וחזור. בוא נביא להם את סין הקטנה ליבשת אוסטרליה. הו ון מיו חייך ונשק למילי ון. כבר מיום המחרת הם התחילו בעבודה. הם השקיעו כסף וזמן והרבה אהבה, והמקדש הסיני התחיל להיבנות. הם בחרו את האדריכלים הכי טובים, האדריכלים הביאו את העצים הכי טובים. הו ון מיו נסע הלוך וחזור לסין, והביא את כל אביזרי הקדושה מסין המולדת הישנה. במיוחד את הדרקונים הגדולים, וכך צעד אחר צעד נבנה מקדש לתפארת. השמועה התפשטה, המוני סינים הגיעו לעזור, ואכן המקדש הפך להיות יחיד ומיוחד בכל אזור אדמת השולחן.
הסינים הגיעו להתפלל ממש כאילו היו בסין, כאילו חזרו הביתה. הם בכו מהתרגשות. הו ון מיו ומי לי ון חיכו באהבה וידעו כי חלום אחד בנה חלום נוסף. אנחנו ביקרנו במקדש היפהפה, הרגשנו את העוצמה, הסיפור נתן לנו השראה וכוח. לחלומות יש מקום חשוב בשגרת היום יום. הם מפתחים את התודעה, מעצימים את הנגישות הפיזית, תחושת האומץ הולכת ומעמיקה, הן כתוצאה מההתפתחות האישית והן כתוצאה מההתפתחות העולם סביבנו. ועכשיו אנחנו נשמע את השיר מחול צלילים, מילים בלחן ושירה נורית הנזיגלר, עיבוד ראובן חיון. זה סיפור על עיר קטנה מטובלת בנשמה, מרחבים ואדמה וירוק בכל פינה. עם ריח סלק הסוכר בכל בוקר שנולד, בחרפילי ההלומים כיסו ברוך את השבילים. ראשונה פגשנו את קרמן, היא הצילה את חיינו. עשינו את המסלול הקבוע שלנו לאורך המזח בחוף בלינה, זה היה מאוד מוקדם בבוקר, התבוננו באבנים
בדקנו את הגרפיטי הצבעוני על הסלעים במזח, ואז ראינו מרחוק תמרות השן, ולכן החלטנו לחזור בדרך קצרה יותר. כאשר לפתע בחורה צעירה וחייכנית הופיעה מולנו והזיזה אותי במהירות מהשביל, תוך כדי אמירה שקטה, יש פה נחש. טוב, לא הצילה, אולי אני מגזימה, הנחש לא היה מסוכן כמו שציינת, אך היא הצילה אותנו בוודאות מדרמה גדולה. איבדנו בה וראינו בחורה עם תסמונת דאון, מאוד נאה, חייכנית ואכפתית. הצגנו את עצמנו, ואז קרמן העירה כי תמרות האשן הם שריפה מבוקרת של פסולת קני סוכר, ואין לנו מה לדאוג. היא המשיכה וסיפרה שהיא עושה צעידה כל בוקר, כי יש לה תאריך לחתונה והיא רוצה להיות קלה רזה. התיישבנו למנוחה קצרה, לה היה פנאי וגם לנו זיתים ושוחחנו. דרכה גילינו עולם שלא הכרנו. זו הייתה ההיכרות הראשונה שלנו עם מקום מיוחד שנקרא בית ללא מדרגות. קרמן סיפרה, ההורים שלי נתנו לי את כל הטיפול שהיה בנמצא והמון אהבה ותמיכה. והכי חשוב, הם גידלו אותי כילדה רגילה. הם מאוד רצו עוד ילדים כדי שיהיה לי אחים. הם התייעצו עם הרופאים, ואחרי שהוסבר להם שהם לא אחראים במעשיהם או בהתנהגותם ללידה של ילדה בעלת תסמונת דאון, הביאו לעולם את אחי ואחותי. הזמנו את קרמן לשתות איתנו קפה, אך היא התביישה וסירבה בנימוס. למחרת החלטנו לבקר במקום המיוחד, בית ללא מדרגות. מיד כאשר הגענו, ראינו שלט, חוצות, בולט. היה בו מסר מאוד פשוט, תמונה של קרמן ובעלה לעתיד חייכניים ומאושרים. בטקסט קצר, כאן גרים ועובדים אנשים לא מושלמים, אך אמיצים ובעלי ביטחון עצמי ודימוי עצמי חיובי. הרעיון היה גדול, כי שלט אחד לא גדול מאוד סיפר את הסיפור של המקום והעביר מידע של משמעות ועורר בנו רגשות חיוביים. המנהלת ג'ימין, אישה מרשימה, קיבלה את פנינו ולמרות שלא תיאמנו מראש, הסכימה לתת לנו הסבר ולערוך לנו סיור במקום. היא אמרה, הצוות כולו עם מוגבלויות שונות, צעירים ומבוגרים, רווקים ונשואים, יש אנשים שעובדים כאן יותר מ-20 שנים במקום. למה השלט כל כך חשוב? זאת הייתה התשובה שלה לשאלה שלא שאלנו בכלל. התיישבנו בבית הקפה ליד גינה שופעת, התכבדנו בשתייה והוגיות, טעימות מאוד. נהננו מריחות המשתלה ומקולות הילדים בגן השעשועים. כן, למה השלט כל כך חשוב? היא חזרה וענתה. כיוון שבני אדם זוכרים באמצעות דימויים וטקסט, והזוג בתמונה הם הדוגמנים שלנו. אחרי מנוחה קצרה, היא הובילה אותנו לפינת הנצחה, לזכרו של ליונל, הוגה הרעיון של הבית ללא מדרגות. קראנו את סיפור חייו, המדהים, כיצד הוא מצא את דרכו חזרה לקהילה לאחר שמחלת הפוליו שינתה את הכל, שיתקה את ידיו ואת רגליו. לפני זה היה לו העתיד מבטיח ומשפחה עם ילדים, ולאחר שהוא שותק, נשאר לו דווקא המזל, כי היה לו מזל, כי אשתו המסורה תמכה בו ונתנה לו השראה. בשנות ה-60 אנשים התביישו באדם עם מוגבלויות. הייתה אמונה נרחבת שאם למישהו יש מוגבלות כלשהי, סימן שהוא נענש על ידי האלוהים. וכאן היה ציטוט מדבריו. רוב המקומות הציבוריים
הקשו על אנשים עם מוגבלות על בסיס שזה ירגיז את הלקוחות האחרים. הוא סירב לקבל את התפיסה המעובדת הזאת. הוא הבין שאם זה קורה לו, זה קורה גם לאחרים. החליט שהשינוי צריך להתרחש, ויחד עם קבוצת עמיתים הוציא לפועל את רעיונו. הוא בנה את הבית, והבית נבנה לתת מענה ופרנסה למוגבלים. הבית פורח, פנטסטי, מקסים, מפרנס את העובדים בכבוד במשך שנים, וזאת לא החווה היחידה מהסוג הזה. יש עוד כמוה ברחבי אוסטרליה. שאלנו את המנהלת ג'ימין כיצד אפשר לראות את קרמן ולומר לה שלום, וסיפרנו לה את סיפור ההיכרות שלנו. קרמן הגיע, התחבקנו, ויצאנו יחד איתה לראות את החווה ואת כל גידולי האבוקדו ואת אגוז המקדמיה. סיירנו במתחם הענק של בית ללא מדרגות. קיבלנו הסבר איך המקום עובד ואיך התוצרת נמכרת ואיך הם מפרנסים את עצמם בכבוד. נהננו מאוד מהאווירה. קנינו אגוזי מקדמיה בצמיד מחנות מתנות תוצרת עצמית. הרגשנו מאוד מרוצים ונרגשים. לפני שנפרדנו, קיבלנו מקרמן הזמנה לחתונה שתארך בעוד חצי שנה, וחיבוק גדול. עכשיו אנחנו נשמע את השיר אהבנו, המילים שלי, לחן ושירה נורית הנזיגלר, עיבוד מוזיקלי ראובן חיון. אהבנו, אך חלף לו הזמן. בוא
באוסטרליה יש הרבה אתרים מדהימים, ויש את פרונלה, הבלתי נשכחת, באזור שנקרא אדמת השולחן. אכן, פרונלה פתחה עבורנו דף חדש. ביומיים שהתאכסנו בה, הבנו המון דברים. מה הם החיים, החלומות, הזוגיות, ומה אנו סופגים בילדותנו. האיש שלנו שמו חוזה פרונלה. הוא נולד בשנת 1887 בקטלוניה בספרד. הוא היה הצעיר בין שישה אחים. בילדותו שמע מסבתו סיפורים נפלאים על טירות ספרדיות רומנטיות ועל האצילים שחייהם היו מלאים בדרמה ובהתרגשות. חוזה פרונלה אהב את הסיפורים האלה והם עשו עליו רושם עמוק. בבגרותו עזב את הכפר בספרד ונסע לצפון קווינסלנד באוסטרליה. הוא נסע בחיפוש אחר עבודה, וכמו מאגרים אחרים הוא עבד בכתיף קנה סוכר, מה שגרם לו כאבים בלתי נסבלים בידיו. הוא הפסיק לעבוד בכתיף והפך להיות הטבח לחבריו לעבודה. הוא לא בזבז את כספו על אלכוהול או על הימורים כמו האחרים, כי היה לו חלום לרכוש חווה משלו. עמיתיו לעבודה לעגו לו, אך הוא דבק בחלומו. הוא לא הרפא והשקיע בתבונה את מעט כספו, ובכך הפך למטרה לכנופיות פשע. לכן עזב עם כספו וחזר לספרד. בספרד הוא התחתן עם האחות הצעירה של ארוסתו, שלא חיכתה לו ונישאה לאחר. הוא מצא בה שותפה מלאה לחלומותיו. פרונלה הצעיר, יחד עם מרגריטה, נסעו לטיול ירח דבש באירופה, ומשם שבו לאוסטרליה, ומיד התחילו לחפש אדמה. אך רק כאשר הם ראו את המקום שנקרא אדמת השולחן, הם הבינו שחלומם יכול להתגשם, ובמשך 11 שנה הוא קנה אדמה דונם אחר דונם, ולאט לאט שטח האדמה גדול הפך להיות שלו. ביחד הם התחילו להכין את המקום. הוא חצב מנהרות, בנה קשרים, היא נסעה לאירופה והביאה רהיטים מעוצבים. הוא פילס דרכים בתוך יער גשם, הוא השתמש במפל מים ככוח להפעלת גנרטור. הוא הכשיר שטח מיוחד לאירוח, היא אספה כלי פורצלן סינים לאירוח מהודר. ולמרות הקשיים שלה עם השפה האנגלית, היא לא ביטרה ולמדה את השפה מתוך חוברות של קומיקס. הם שתלו עצים מיוחדים ובנו סככות צל לזוגות מאוהבים. לאט לאט המקום הפך לאגדה קסומה ועוצרת נשימה. ואז הם בנו את הטירה הגדולה, וכאשר היא הושלמה, לא הייתה טירה כזאת בכל המדינה. השמועה התפשטה. אנשים מכל האזור זרמו כדי ליהנות מיופיה של הטירה. קבוצות רקדו באולם ריקודים מפואר, או נהנו מסרט באולם אחר, אולם קולנוע. וכך, בעוד המבוגרים נהנו לשתות את התה של אחר הצהריים ולנגוס עוגיות צרפתיות, הילדים לקקו גלידה בכל הטעמים האפשריים במתכון איטלקי מיוחד של מרגריטה. הציפורים לא פסקו לשיר, הילדים לא הפסיקו לשחות, המפל לא הפסיק לזרום, וכאשר הירח עלה, חיות ביער גשם יצאו להנות. חוזה פרונלה, הבחור מספרד, ומרגריטה האחות הקטנה הגשימו חלום. אנחנו הגענו למקום הקסום ומיד החלטנו שנשאר ללון בפארק, הקרוונים במקום. עם הזריחה עשינו הליכה של שעה ביופי האינסופי,
שילוב של המון עצים מדהימים לאורך ולרוחב האגם. עלינו וירדנו בגרם מדרגות בסגנון הישן. הצטלמנו על הקשרים הקטנים ונכנסנו לביתם הראשון שהפך למוזיאון. כאשר שלט מהודר קיבל את פנינו ובו היה כתוב, כן, הדרך הייתה קשה וארוכה. אך למרות שהדרך הייתה קשה וארוכה, כאשר רוצים להגשים חלומות ממש גדולים, הכל אפשרי. את ארוחת הבוקר אכלנו בשולחן פיקניק באחד מני רבים שפזורים היו בפארק, והשקפנו על הטירה הענקית שלצידה נבנו מדרגות חיצוניות. אחר הצהריים יצאנו עם מדריך וקבוצה לרצועת יער גשם, צמחייה טרופית צפופה, נחלים ומפלים דרמטיים. פרונלה זכתה להכרה רשמית. הזמן חלף, השנים עברו, איתני טבע הכריעו את המקום. חוזה פרונלה חלה והתמוטט, וגם מרגריטה נפטרה. לילדיהם היו חלומות אחרים, והטירה הפכה למוזיאון לדורי דורות. יום אחד מרק וג'ודי גילו את הפארק והתאהבו בסיפורו של חוזה פרונלה, והם החזירו את חזונו לחיים. כיום פארק פרונלה הוא אחד האתרים הפופולריים ביותר בקווינסלנד, והחלום של חוזה פרונלה עדיין חי. אנחנו נשמע את השיר "אילו יכולתי לאהוב אותך", המילים יהודית מליק שירן, לחן ושירה ראובן ארז, עיבוד מוזיקלי ראובן חיון. אילו יכולתי לאהוב אותך מבין המילים, אילו יכולתי לטפס אלייך מכל השלבים, הייתי המאושר באדם הרוקם במילותיו את לבושה החגיגי של שמחת חייו. אילו יכולתי לשזור חיוכי להמתיק כאב, אילו יכולתי לפזר את הכעס מליבך העצב, הייתי כבר בא היום לפתחך ואותך לוקח אל האושר הזה שעוטף את הלב לא שופח. אני עוד זוכר שושנים אדומות על מיטתך, אני מקווה לחוש בשנית את ניחוח גופך, בואי אליי ורפאי את ליבי המתרוקן, חולם אותך, הוגה את שמך ונושם. אילו יכולתי לקלף אותך השנים שלנו ביחד קצת ליפות, הייתי המאושר באדם שבליבך לאט נוגע, מתגלגל מצחוקך ואיתך מתפקע. אני עוד זוכר שושנים אדומות על מיטתך, אני מקווה שנית את ניחוח גופך, בואי אליי ורפאי את ליבי המתרוקן, חולם אותך, הוגה את שמך ונושך. אילו יכולתי לאהוב אותך מבין המילים, המרחקים שבינינו לאט היו מתקצרים,
אילו יכולתי, רק יכולתי, לגעת בתוכך. הייתי מודה כל חיי על שמחת היותך. אז זהו, מאזינים יקרים, רצינו להעביר את המסר שפעם למעלה ופעם למטה, והכל חלק מהמשחק החיים. אוסטרליה היא אחת היבשות המרשימות ביותר, אך יותר מהכל, כל אחד מאיתנו מצא מה שהתאים לו. יבשת אוסטרליה הייתה כה מרווחת, שהיא יכלה לבלוע את העולם הפרטי שלנו, ועוד נותר בה מקום לחדש. אוסטרליה היא ענקית. קשה להגיע לכל פינותיה במהלך מסע. ארוך ככל שיהיה, ואנחנו היינו חצי שנה. דיברנו על קצה המזלג כאן. לא התיימרנו להזכיר את כל המקומות היפים באוסטרליה. לכך נדרש ספר אב קרס. תודה רבה. ניפגש ביום שלישי הבא בשעה 11 ונצא לניו זילנד. 4 מיליון תושבים ו35 מיליון כבשים פזורים בכל פינה. ושפע אמנות מדהימה בכל יישוב. תודה לרדיו אפילוג על ההזדמנות. ועכשיו אנחנו נשמע את השיר יום חדש, מילים שלי, שירה ולחן נורית הנזיגלר, בדואט עם רומי קרץ', נכדתנו, עיבוד מוזיקלי, ראובן חיון. כל כיוון לא ממש רואה